לא לשכוח לבדוק את זה. ערב טוב נשים יקרות, בואו קודם כל נברך בסייעתא דשמיא שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שיגיע מבשר אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו גלדי במהרה משיח בדוד לאליהו וזכור לטוב. אמן. אני רוצה לומר לכם, אנחנו מתקרבים לחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. ואתם זוכרות שבסייעתא דשמיא לפני שיעור אנחנו דיברנו על זה שיעקב אבינו לקח 7 חודשים, עשיו הרשע לקח 3 חודשים והקדוש ברוך הוא לקח 2 חודשים. איזה חודשים? חודש אלול וחודש תשרי. אז מי שלא הייתה בשיעור, תעברו על זה בשיעורים הקודמים. חודש אלול וחודש תשרי זה חודשים גדולים, כי חודש אלול זה החודש האחרון של השנה, הוא מכיל בתוכו את כל מה שהיה לפניו. וחודש תשרי זה חודש הראשון של השנה שמכיל את כל מה שעתיד להיות במשך השנה. לכן אלה חודשים מאוד גדולים, נשים יקרות. אני רוצה שאנחנו, עכשיו אנחנו בסייעתא דשמיא חוזרות לתומר דבורה, ואנחנו, כשאנחנו חוזרות את תומר דבורה, שרבי משה קרדובות זכותו תגן עלינו, אנחנו נתחיל בגלויות, ועוד רגע אדבר על זה. רק רוצה להזכיר לכם, בסייעתא דשמיא, שהשבת הזאת שבת עקב, ובשביל שיהיה לכם דבר תורה לשולחן לשבת, תלכו לרבנית איריס דת קם, או תורה איניטיים דת קם, ושם יש על פרשת עקב שנתניה הקדוש ברוך הוא לתת על פי הפרדס. היום אנחנו נדבר בסייעתא דשמיא על 3 גלויות. אנחנו נתחיל את השיעור, אנחנו בסייעתא דשמיא גם נמשיך אותו שיעור הבא. אנחנו נדבר דרך פלא יועץ, דרך נפש החיים של אגרח מוולוז'ין, אנחנו נדבר דרך חובת הלבבות של רבנו בחיי, בסייעתא דשמיא, ואנחנו עכשיו נתייחס לפתגם שאמר הרב שלום מבלז, זכותו תגן עלינו, השר שלום מבלז. הוא אמר כך, 3 גלויות הן ואחת קשה מחברה. ביד ישראל והקשה מכולן זה גלות האדם אצל עצמו. עכשיו תדעו לכם שהשיעור הזה זה הקשה מכולן. אז השיעור הזה בא בעקבות זה שהקדוש ברוך הוא נתן לי בסייעתא דשמיא לדבר עם הרבה נשים, וברוך השם כל אחד יש לו חבילה ותיק, אבל אני הרגשתי צורך לתת את השיעור מאחר ומאוד מאוד חשוב הגלות הזאת, גלות האדם אצל עצמו. כי ראיתי שכל כך הרבה אנשים, למרות שאנחנו יושבים בשיעורי תורה, אנחנו באים לשיעורי תורה. ואתם באות כאן לשיעורים, ואנחנו עוברים, ואנשים גם רואים את השיעורים. הבעיה היא שצריך להטמיע. זאת אומרת, יש אור שנקלט בתוך הגוף, ויש אור שלא נקלט, שהוא חוזר, כי יש חומות שמפרידות בינינו לבין האור. עכשיו, אנחנו עוברות שיעור תורה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לי להיות צינור ולתת לכם אור. מה שיוצא מן הלב נכנס אל הלב. אם יש זכות, זה באמת חודר עד ללב. ואז כשאנחנו חוזרות הביתה, אנחנו מיישמות לפחות דבר אחד מתוך השיעור. מיישמות את הדברים. אבל אם חלילה וחס הקליפות מסביבנו הן כל כך גדולות, במקום שהאור יחדור פנימה, הוא יוצא החוצה. כאילו לא יתקבל שום דבר בפנים. תדעו לכם שאפילו אדם על סף מיטה צריך שלו זכות לעשות תשובה. ממש זכות לעשות תשובה, נשים יקרות. גם על סף מיטה, נשים יקרות, היצר לא נותן לעשות תשובה. יש אנשים שעל סף מיטה, אתה תבוא תגיד להם תעשו תשובה, כדאי, תבקשו מחילה מאנשים שפגעתם, תגידו לא פגענו באף אחד. אנחנו 10. נשים יקרות, זה נקרא גלות האדם אצל עצמו. זה נקרא גלות של האדם בתוך עצמו. אבל בואו נעבור גלות לפני שנמשיך. הגלות הראשונה, גלות ישראל בין הגויים. נשים יקרות, על מה חרב בית המקדש? בית המקדש הראשון חרב, נשים יקרות, על 3 עבירות. על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז שואל המדרש, שואל בגמרא זה כתוב, אז מה קורה עם שנאת חינם? הרי כל 3 עבירות האלה, כולן מקבילות לשנאת חינם, כולן כלולות בשנאת חינם. אז אומר המדרש שהייתה שנאת חינם בין המנהיגים לא בקרב העם. המחלה לא פשטה לקרב העם, כי מה זה רב? רבי זה ראש בני ישראל, זה רבי, ראש בני ישראל, זאת אומרת זה הראש של עם ישראל, עם ישראל זה גוף, כי מה זה רבי? הנה עוד הפעם, זה ראש בני ישראל, אז הראשי תיבות זה רב, רבי, אתם רואים? עכשיו אם הראש חולה, גם הגוף חולה. ועם הראש בריא, כל הגוף בריא. ואנחנו רואים את זה גם בבתי ספר, ורואים את זה גם בבתי כנסיות, ואם רואים את זה גם בבית, במקום הכי קרוב אלינו. אם ההורים לא בריאים, אם אחד מההורים לא מתנהג בדרך השם, גם הילדים, זה לא יעזור. אפילו אם אחד מאוד מאוד יתאמץ,
לפחות יציל אותם שלא יפגע בהם הקדוש ברוך הוא, מהעוונות שהם עושים בעקבות האבא, או בעקבות האמא, זה תלוי כל צד, כל בית לחוד, אבל אין כזה דבר שאין דפיקות בדלת. תדעו לכם, אין יסורים ללא עוון. אז אנחנו רואים שבבית הראשון היה אהבת חינם ביניהם, אבל בראשים היה חילוקי דעות, היה כבר מחלוקות. בית שני, המחלה כבר עברה לכל עם ישראל, לכל הגוף. כי בית שני חרב על שנאת חינם. עד היום, לצערי הרב, אנחנו עדיין נמצאים באותו מקום. כי אם היינו מתקנים את זה, לא היינו נמצאים באותו מקום. אז הקדוש ברוך הוא הגלה אותנו אחרי בית שני, ועד היום עוד לא חזרנו. עד היום אנחנו עוד לא בנים את בית המקדש השלישי. עכשיו נשים יקרות, כי שנאת חינם שקולה לשלוש עבירות שעליהם נאמר יהרג ובעל יעבור. עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות, נשים יקרות. אז בואו נסתכל. השלח אותנו הקדוש ברוך הוא, אומר אריזל, נכון שנשלחו עם ישראל לגלות, ואנחנו נמצאים בגלות, כאילו הכיר אותנו ארץ ישראל, אנחנו נמצאים בגלות. אבל נשים יקרות, אומר אריזל, יש לנו זכות. כי בזכות הזאת אנחנו אוספים ניצוצות של קדושה מהגולה. אז היינו חייבים לצאת על מנת לאסוף ניצוצות של קדושה. איזה ניצוצות אלה? ניצוצות שנמצאות באוכל, בכל מיני דברים שנמצאים, ויתרה על כן כל הגרים, גרי צדק. אם תשימו לב, יש הרבה שמתגרים ושזה נראה מאוד אבסורד. כולם שונאים את עם ישראל, הרבה מדינות, יש חרם על עם ישראל, באירופה שולטת אנטישמיות מוחלטת, כאן יש רק ניצוצות בינתיים של אנטישמיות, נשים יקרות, וסכנה מרחבת על עם ישראל בארץ ישראל ובכל העולם, ואתם תראו גרים הולכים ומתגיירים והופכים להיות יהודים. למה? כי הקדוש ברוך הוא קורא לניצוצות הקדושה עכשיו, כי זה הזמן של משיח, כי אחר כך אין גרים. כשמגיע משיח אין גיור יותר. עכשיו זה הזמן. לכם אתם רואים מתאספים גרים, למרות שזה נראה אבסורד וכנגד כל הסיכויים שיהיו גרים עכשיו בזמן הזה. יתרה על כן, עם ישראל יש 320 מצוות, כתר מצוות, תרי"ג מצוות דאורייתא ושבע מצוות דרבנן. והגויים יש להם שבע מצוות דנוח. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, בכדי שהעולם יחיה בשלום, כל העולם, עם ישראל צריכים למלא את כל המצוות שהקדוש ברוך הוא הפקיד בידם, והגויים צריכים למלא את המצוות שלהם, ואז אנחנו כולנו חיים לפי רצון הקדוש ברוך הוא. בדיוק כמו שכתוב, נשים יקרות. אז בואו נמשיך ונראה. אז אנחנו נמצאים בגולה בסייעת הדשמיה, בכדי שאנחנו נלמד אהבת חינם. למה? בין היתר, כשאנחנו פה אנחנו זקוקים אחד לשני. כי אנחנו נמצאים בקרב הגויים, זקוקים אחד לשני. אבל תאמינו לי, יצר הרע עובד שעות נוספות. גם שאנחנו זקוקים, הוא עדיין עובד עלינו. עדיין לא נותן לנו לעשות שלום בינינו לגמרי. בואו נמשיך ונראה. גלות שנייה, אנחנו נדבר על זה יותר בהרחבה. גלות שנייה זה גלות ישראל ביד ישראל. מה זאת אומרת ביד ישראל? אז תראו, כשאנחנו בקרב הגויים, קוראים לנו יהודים. נכון? אבל מה זה גלות ישראל ביד ישראל? כשאנחנו נמצאים בקרבנו, אז זאת רוסיה, וזאת תימניה, וזאת אשכנזיה פולניה, וזאת רומניה, וזאת מרוקאית, וזאת טריפולוטאית, נשים יקרות, ברוך השם, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? הרי זה אפילו לא נתפס בדעת. כולנו עם ישראל. היהודי הראשון היה אברהם אבינו, הגיע מבבל. בבל זה עיראק, הוא היה עיראקי, הידוי הראשון. הגיע מבבל. כולנו ירדנו למצרים, נשים יקרות. באנו, עלינו כולנו לארץ ישראל. כולנו מהמזרח התיכון. ונשים יקרות, פיזר אותנו הקדוש ברוך הוא בכל העולם. והנה, כשאנחנו כבר ביחד, כל אחד יש לו טאג של גלות, ממש גלותיות. לכן צריך שני משיחים. מדוע צריך שני משיחים? משיח אחד להוציא את עם ישראל מהגולה, ומשיח שני להוציא את הגולה מתוך עם ישראל, מתוכנו. עכשיו תסתכלו, בנות יקרות, הרי מה ההבדל? איזו אישה טובה, אומר המדרש, שעושה רצון בעלה. זאת אומרת, אם ספרדיה מתחתנת עם אשכנזי, אז היא לא קונה את המנהגים של אשכנזים. ואם אשכנזיה מתחתנת עם ספרדי או תימני, אז היא קונה את המנהגים שלהם. אז אין בעצם מחלוקת, אין שום דבר שצריך לעכב. התחברות של עם ישראל עם עם ישראל. הרי אפילו השבטים, אחרי שכבשו את ארץ ישראל ונכנסו פנימה, הקדוש ברוך הוא נתן להם בטוב ואב להתיר נישואין בין כל השבטים. עכשיו מותר להתחתן עם כל השבטים. רק בהתחלה היה אסור, כשעוד קבעו את האדמות ועשו את החלוקה. אבל אחרי החלוקה כבר היה מותר להתחתן בתוך השבטים, ועכשיו היינו בטוב ואב. עכשיו עשינו את זה. אז לכן שמחה מאוד גדולה, וזה נקרא גם חג אהבה, כי היה מותר להתחתן בינינו לבין בין כל השבטים. עכשיו נשים יקרות, בואו נסתכל עוד איזה גלות יש ביד ישראל.
אז קודם כל יש גלות בינינו, אלה ששומרי מצוות לבין אלה שאינם שומרי מצוות. אלה כלפי אלה. כלומר, אלה מתיחים אשמות באלה, ואלה מתחילים אשמות באלה. ובואו נסתכל בין אלה שמשומרי מצוות נשים יקרות. אלה ששומרי מצוות נשים יקרות, אז יש את החצר החסידית הזאת, ויש את החצר החסידית הזאת, ויש את חובשי כיפה סרוגה, והחרדים, ואלה שמתאימים לאלה, ואלה שלא מתאימים לאלה, וברוך השם. וואו, תסתכלו, זה נקרא גלות ישראל ביד ישראל. ואז אנחנו לא מסכימים לקבל לבתי ספר שלנו את אלה, כי הם לא מתאימים אלינו. עוד יותר גרוע, אז מתחילה, היצר הלא מסתפק בזה, אומר, לא, עכשיו הוא נעשה חלוקה עוד יותר מדוקדקת. זה בין היתר, ויש את הספרדים ויש את האשכנזים, ואז הספרדים לא מתקבלים אצל האשכנזים, וכולי וכולי וכולי. אבל יש גם חלוקה מדוקדקת. היום אפילו בתוך אותה חסידות, יכול להיות מצב שיקבלו לבית ספר אך ורק את הילדים של אלה שלומדים תורה כל היום, ואת אלה שעובדים גם לא מקבלים. גם את זה יש היום. לא עלינו. מה עושה היצר הרע? המטרה של היצר הרע זה לדקדק נשים יקרות בפירוד. זאת המטרה שלו. איך אפשר לפתור את הבעיה דרך הראשים של עם ישראל? ראשי ישיבות, רבנים, הראשים של החסידויות, כל הראשים של עם ישראל, נשים יקרות, הם אלה שצריכים לעשות קודם כל שלום, כי אמרת לכם, מראש לא בריא, כל הגוף לא בריא. כי השנאה מגיעה לכל הגוף, נשים יקרות. את יודעת, נמשיך רגע, בואו תסתכלו, בואו נמשיך. אז נשים יקרות, אנחנו רואים גלות ישראל ביד ישראל, אבל הקשה מכולן זה גלות האדם אצל עצמו. איך מגיעים? הרי זה המיקרו, תסתכלו, זה המיקרו, זה המיקרו, נשים יקרות, וכל אלה זה כבר המקרו. מפה זה גודל, מהגלות הזאת זה גולל לגדול, לגדול כזאת. זאת אומרת, אנחנו מגיעים מגלות אחת לגלות שנייה וכולי. למה? כי גלות האדם אצל עצמו זה הראשון, זה הדבר הראשון. איך מגיע פירוד? קודם אני לא רואה את עצמי כמו שאני צריכה לראות את עצמי. מבינים? קודם כל זה מתחיל מאיתנו, נשים יקרות. זאת אומרת שאף אחד לא בודק. את יודעת, ציגי, תעצרי רגע שנייה, ואחר כך אנחנו נמשיך. למה? שנייה. כן, רק... טוב, נשים יקרות, עד עכשיו קרה לנו המרה קדלת וקישויים, אז שתדעו לכם זה תיקון. תדעו לכם שהאוכל קורה לנו, כי ניצוצות של קדושה שנמצאים במאכלים שקשורים לנו, אז אומרים בפירוש שזה ניצוצות של קדושה של המשפחה שלנו. ממש, שנמצאים, כן, באוכלים, ואז אנחנו מרגישים צורך לאכול את זה ולברך על זה. רק מה בשביל לעשות את התיקון צריך לעשות ברכה מכל הלב? הרבנית, נשים יקרות. את רוצה להתחבר עם המשפחה? אנחנו כולנו משפחה אחת. ברוך הוא ברוך הוא. אמן. טוב, בואו נמשיך, בנות יקרות. אז מה זה הקשה מכולן? גלות האדם אצל עצמו. כשאנחנו לא מסוגלים לראות ולהודות מי אנחנו באמת. כלומר, איזה דברים טובים יש לנו ואיזה דברים לא כל כך טובים יש לנו. ואנחנו נראה את זה הרבה, בהרבה מקומות, שאנחנו רואים שמישהי תגיד לכם, תראו, זאת היא באמת מדברת ומרחלת ומדברת על זה ועל זה ועל זה, והיא לא שמה לב שהיא בעצמה גם מדברת. אבל היא רואה את הדבשת של החברה שלה. למה נשים יקרות? כי כשאנחנו עומדות, ומסתכלות על החברות שלנו, אנחנו רואות את הגב של כל חברה וחברה. אני רואה את הגב שלה, והיא רואה את הגב של זאת שלפניה. אבל אנחנו לא רואות את הגב שלנו. הגמל לא רואה את הדבשת שלו. את הגב שלה אנחנו לא רואות, נשים יקרות. זאת אומרת, את המינוסים שיש אצל אנחנו לא רואים, ואז מה קורה? אנחנו בעצמנו מאבדות את עצמנו לדעת. כל אחד, אם זה אנשים או נשים. למה? כי כתוב את בירמיהו, תאסרך רעתך. הרעה שאנחנו עושים מייסרת אותנו, אבל מה אנחנו עושות? אם כבר קרה לנו מה שאנחנו אומרים ככה, זה עין הרע, זה הקפיד עלינו, זה בגלל זה קרה לנו, זה מה שאנחנו עושים. בגללו קרה לנו, בגללה קרה לנו, נשים יקרות, שום דבר לא קורה לנו, אלא בגלל עצמנו. שיהיה לכם ברור, נשים יקרות, זה נדמה לנו שזה מישהו עושה לנו. יש הכרזה בשמיים שאומרת שפלוני בלן פלוני או פלונית בת פלוני צריכה לקבל כאלה וכאלה לא עלינו יסורים. עכשיו את הקרוז הזה שומעים אנשים שיש להם כבר בצד שמאל מלא סקים, שכבר יש להם חובות, כי הם מגלגלים חובה על ידי חייו. ואז אותו אחד בא והוא בעצם השליח של הקדוש ברוך הוא, הוא לא שליח של עצמו, הוא המקל. ואז הוא נותן לנו קצת ככה.
אבל נשים יקרות, אם אנחנו מבינים שיש המקום שלח אותו, הקדוש ברוך הוא שלח אותו, אז עשינו תיקון לעצמנו ומיד ריקחנו את הדינים ואומרים הקדוש ברוך הוא תודה רבה על מה שעשית למעננו. נשים יקרות, ואז אנחנו לא מאשימים אף אחד, יש לנו אהבת חינם, אז אנחנו יכולים לעשות גם שלום, וגם אם מישהו בא וצועק עלינו ואנחנו אומרות לו, לאותו אדם או לאותה אישה, שקודם כל שותקות כי לא להגביר את הכעס, ואחר כך אומרות להם שאנחנו אוהבים אותם, תדעו לכם, המילה אהבה ועל כל פשעים תחסה אהבה. המילה עצמה יצרה לא יכול לעמוד בה, מבריחה את יצר הרע. זאת אומרת, גם אם מישהו אני, יש לי חיכוכים איתו ולא כל כך נעים לי עם אותו בן אדם, אבל אם אני באה ואני אומרת הקדוש ברוך הוא אני אוהבת את אותו בן אדם, זה הילד שלך, זה הילדה שלך, יש בו ניצוץ אלוקות, לא ייתכן שאני לא אסבול אותו. ובייחוד אנחנו עם ישראל שיד ימין קשורה ליד שמאל, נשים יקרות, אדם מניח תפילין ומניח את זה על יד שמאל ושם את התפילין על הראש, ייתכן איזה איברים עשו את המצווה? הראש והיד. יכול להיות שכל הגוף לא עשה את אותה מצווה? חס וחלילה, כל הגוף עשה את המצווה. היד והראש הם חלק מכל הגוף. לכן נשים יקרות, אנחנו כל עם ישראל חלק מגוף אחד. אז לא ייתכן שיד ימין תיחס על יד שמאל, ולא ייתכן שאנחנו נגיד שיד ימין לא קשורה ליד שמאל, או שמאל לא קשורה לימין. אנחנו כולנו קשורים קשר אחד הדוק, נשים יקרות. ולכן נשים יקרות, הגלות הכי קשה היא גלות האדם אצל עצמו. למה? כי יוצרת שנאת חינם. כי ברגע והכי גרוע זה, כשאנחנו מכניסים גם את הילדים, נגיד כעסנו על מישהו, ואנחנו עכשיו אומרים, מגלים לבת שלנו, והבת מגלה לבעל, וככה אנחנו, זה ממשיך, והם מדסקסים ביניהם, ואז מזבוב יוצא פיל, ואז מתחיל המערבולת להיות יותר גדולה, ויותר גדולה, והיא סוחפת עוד אנשים לתוך המערבלת, ואז יש שנאת חינם בינינו לבין יתר האנשים, לא עלינו. ובגלל זה נשים יקרות, חרב בית המקדש, וזה הגיע לכאלה ממדים. מהמיקרו, מהיחידים, קודם הגלות בתוך עצמנו, עד שזה יתפתח לא עלינו לגלות ביד ישראל, שאנחנו כבר יש קבוצות, אנחנו יש לנו קבוצות אתניות, ויש לנו עדות, יש לנו קבוצות, קבוצות, לא מתחברים עם הקבוצות, האלה שהגיעו מאתיופיה, אלה גושם רוסיה, לא מתחברים, לא נקלטים ביחד, וזה שנאת חינם, ולכן לא נבנה בית המקדש בגלל שנאת חינם. נשים, ואז נשים יקרות, מה שקורה זה עולה לרמה יותר גבוהה, עולה לשנאת חינם שיש לה גויים כלפינו. אבל תדעו לכם שזה נקרא תמונת ראי של עם ישראל. אם בינינו תהיה אהבת חינם, אף אומה ואף לשון לא שולטת בעם ישראל. אי אפשר לשלוט על עם ישראל. למה? כי אנחנו בני בחורי ישראל, אין אומה ואין לשון ששולטת בעם ישראל. זאת אומרת שזה תלוי בנו. מה זה בנו? אתם תגידו לי, אבל הייתה אישה שאמרה לי, אבל מה, כולם ככה. אז זה תלוי בך, אמרתי לה. אם את תדליק את הנר של הנשמה, נר השם נשמת אדם. אם את תדליק את הנר של הנשמה שלך, תעשי תיקון אצלך, אז התיקון יבוא גם על הילדים שלך, מכאן על המחותנים שלך, ואז המשפחה, בני דודים, זה מתרחב. האור מתרחב, נשים יקרות. אז אנחנו רואים נשים יקרות, שמאיפה מתחילה שנאת חינם? היא מתחילה מהפה. כי גם אם אני חושבת ולא הוצאתי את זה מהפה, לא פתחתי שנאת חינם, חשבתי. אחר כך, נשמה, תודה. גם אם אני חושבת, אבל לא הוצאתי מהפה, לא, אבל מה קורה? אני אגיד לתן לכם דוגמה. הייתה לי שיחה עם אישה אחת לשלום בית במקום אחר, פנתה אליי מישהי, אישה מבוגרת, יש לה בעיה בשלום בית בין הילדים. אז התקשרתי לאחת הבנות, ואני רוצה לומר לכם, תראו מה קרה. התחלתי לדבר, ואז ראיתי, וואו, איך היצר הרע עובד. כי ברגע שהאדם מתחיל להקיא את מה שיש לו, הוא קשה לו לשמוע את מה שיש לאדם השני לומר לו, ואז קשה לו גם לראות למה. כי ברגע שאדם מקיא את התלונות שלו, האוזן שומעת. זה, אני אומרת, בכוונה מקיא. מקיא את התלונות שהאוזן שומעת. מרגע שהאוזן שמעה, כל האיברים התחילו לשמוע. כי האוזן היא רמקול, וכל האיברים שומעים. וברגע שכל האיברים שמעו, נשים יקרות, אנחנו מתחילים להצדיק את עצמנו. אני צודקת, בטח שאני צודקת, זאת עשתה לי עוולה. אני ממש, הנה, אני שמעתי את עצמי עכשיו, בטח אני צודקת. כי זה היצר הרע שמתחיל לעבוד, הוא מצא פתח. ואז ברגע שכל הגוף שמע, הכעס שלי נעשה הרבה יותר גדול, נשים יקרות. זה כמו שאני אומרת דברי אהבה, אם אני אגיד כל הזמן כמה אני אוהבת את עם ישראל, כמה אני אוהבת את הקדוש ברוך הוא, גם אני אוהב אותם באמת, למה? כי זה נכון בהתחלה זה יוצא רק מהפה החוץ, אבל לאט לאט האוזן משמיעה לגוף, ולאט לאט האיברים מתחילים לאהוב. נגיד נשים יקרות, נגיד אישה יש לך חיכוכים עם בעלה,
ואז היא אומרת לעצמה, במקום לגרום לפירוד ולכעס בתוך הבית, תגיד לרבונו שלום, אני אוהבת את בעלי, כי זה התיקון שלי, זה מה שנתת לי, זה מה שיש לי. אז בואי עם זה אנחנו נעבוד, עם מה שנתן לי הקדוש ברוך הוא, שני חצאים של שלם, זכר ונקבה ברא אותם, והיקרא שמם אדם. זאת אומרת, שני חצאים של שלם, נשים יקרות. היום בעצרה לא רוצה שתשמעו את זה, אני אומרת לכם. הוא עובד שעות נוספות, כי הוא יודע שאם תשמעו, כן, אם תשמעו, או תעשו, ואז אין לו אחיזה בכם, אין לו אחיזה בנו. כן, לא יהיה לו עבודה, והוא מחפש את העבודה הזו. אז הסתכלו נשים יקרות. מאיפה היא מתחילה? זה מתחיל מהפה, אומר שלמה המלך, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. מה זה פיו? למה פיו? פיו כי זה מאכילה, אכילה יתרה, תאווה של אכילה. ולשונו מלשון הרע, נשים יקרות, לשון הרע. איך אנחנו יודעים שהתיקון של הדור הזה זה התיקון של הפה? התיקון של הדור הזה זה תיקון של הפה, איך אנחנו יודעים? כי אנחנו מסתכלים, איך אנחנו מרקחים כעס? דרך מקווה, נכון? אתם זוכרים, עוד מעט חפי באלול יגיע. וכל פעם בחפי באלול אמרתי לכם, רבי מרדכי שרה בזכותו תגן עלינו, ועל פי הבן איש חי, זכותם תגן עלינו. תמיד אני אומרת לכם בחפי באלול, ללכת ולטבול במקווה. והטבילה הראשונה, אני אחזור על זה ואזכיר לכם, הטבילה הראשונה היא נגד כעס. למה נשים יקרות? כי אני מזכירה לכם, מקווה מם זה 40, קוף זה 100, וב זה 6, ה' זה 5, כמה זה ביחד? 151, נכון? זה מקווה. ותראו מה זה כעס. חף זה 20, עין זה 70, סמך זה 60, כמה זה ביחד? 150, ועוד המילה ועוד הכולל. 151, אתם רואים מקווה זה כנגד כעס. עכשיו תסתכלו טוב, כמה שאב של מים יש בתוך המקווה? 40. למה 40? כי 40 זה כמו 40 יום ו40 לילה שעלה משה רבנו להר סיני, נכון? זה 40, נשים יקרות. 40 יום של ימי תשובה, 30 יום של חודש אלול, ועוד 10 ימים מראש השנה עד יום הכיפורים. 10 ימי תשובה, נכון? 40 נשים יקרות. מה זה 40 בגימטריה? זה האות מם, זה האות פייס, מם, נשים יקרות. איך כותבים מם במילוי אותיות? עוד מם, נכון? זה מם. מם זה 40, עוד מם זה 40, כמה זה ביחד? 80. מה זה 80 בגימטריה? זה פי. פי, זה פי, היי, זה פי. אז מה התיקון שלנו היום? הוא הפה. מה גורם לשנאת חינם? הפה. אם נשלוט בפה לא תהיה שנאת חינם. תקשיבו טוב בנות יקרות. המעביר על מידותיו מעבירין לו על כל פשעיו. מי שמעביר על מידותיו, מי שלא גורם למחלוקת, מי שאפילו כועסים עליו ומדברים עליו לא יפה, סותם את הפה, כי העולם, העולם, נשים יקרות, עומד על בלימה. מי ששותף לקדוש ברוך הוא בבריאת העולם בזה שהוא שותק בשעה של כעס, מעבירים לו על כל פשעיו, מוחלים לו על כל האבונות. זה לא אבונות, לא אבונות, תסתכלו טוב, תראו, זה לא אבונות, נשים יקרות, אלא מוחלים לו על כל הפשעים. אתם זוכרים שלמדנו, יש חטא, יש אבון ויש פשע. פשע זה הדרגה הכי גרועה בחטא, כי חטא זה בשגגה, זה שוגג, אבון זה במזיד, אבל להנעת עצמו, הוא נהנה מזה, זה מזיד, אבל נהנה, ופשע במזיד, ואין לו ענה, זה רק להכעיס לקדוש ברוך הוא, לא עלינו, חס ושלום, פשע, עברנו שיעור שלם על זה, מה ההבדל ביניהם, נשים יקרות? אז תראו, כתוב, מעבירים לו על כל פשעיו, על מה שעשינו לו עלינו במזיד לקדוש ברוך הוא, בדרגה הכי גרועה. אין כפרת עוונות יותר גדולה מזה. אנחנו נעשה שיעור בלי נרד על ההבדל בין מחילה, סליחה וכפרה. מי מוכל, מי סולח ומי עושה כפרה. סליחה, אם את מרפיקה הכל בפנים, את נהיית יותר גרוע. יפה, אז מה עושים? אז עושים, ברגע שיש דאגה בלבי ששיחנה. רגע, ככה, אחד מהדברים זה שיהיה לך שותף.
אדם שאתה יודע שהוא אוהב אותך באמת, שלא יעשה לך מחלוקת, אלא ירגיע לך את הלב וימצא פתרון של שלום בינך לבין אנשים אחרים, גם בינך לבין בעלך. הייתה אישה שהתקשרה אליי ואמרה לי, היה לה סכסוך עם בעלה והתקשרה לאיזה חברה, והחברה הזאת עשה את הסכסוך מאש קטנה למדורה, אלוהים ישמור, יש לך חבות את זה. אז נשים יקרות, פונים לבן אדם שאתה יודע שהוא רק רוצה את טובתך. כן, פונים לרב, פונים לרבנית, לאדם שאתה יודע שיש לו, אומרים בערבית, ניה טובה כלפיך, שהאנרגיה של טובה כלפיך וכל הפתרונות של יולד טובה, כמו שנשים יקרות, כמו שעם חלום, פתרון של חלום, חלום הולך לפי הפה, אז למי מספרים חלום? למי שאתה יודע שיפתור לך אותו לטובה, למה? כי חלום זה איגרת. קבעו משהו מלמעלה ושולחים איגרת. עכשיו פותחים את המכתב וצריך עכשיו, זה, המכתב הזה יכול להיות דינים או חסדים. אז רק שפותחים את המכתב צריך, ואנחנו אומרים שזה לא כל כך טוב, אז צריך לומר את זה לאדם שבסייעתא דשמיא יפתור את החלום לטובה. לאדם שיש לו ניה טובה כלפיך, אנרגיה טובה כלפיך, נשמה טובה. כי נשים יקרות, רק אדם כזה יכול לברך אחרים, כי ברגע שהוא פתר את החלום לטובה, עונים המלאכים אמן, ואז יש ריכוך של דינים. אותו דבר כאן. מה את אומרת? חלום טוב, חלום שלום. כן, אומרים שלוש פעמים, חלום טוב, חלום שלום, לפני שמספרים את זה, בכדי שבאמת יתהפך לטוב ולשלום. אם את אומרת, את לא רוצה לשמוע כאילו את החלום. אז אל תספרי. לא רוצה לשמוע, לא רוצה לשמוע את החלום. אז תגידי, אז תגידי לה שתפנה למישהו אחר שישמע את החלום. אבל נשים יקרות, עוד פעם, בואו נחזור למרכז הענייני. אנחנו מדברים על הפה, חיים ומוות ביד הלשון. יוצאי מצרים כשהלכו, שלחו את המרגלים לארץ ישראל וחזרו המרגלים וגרמו לפאניקה בקרב עם ישראל, דרך מה גרמו לפאניקה? דרך הפה, בפה, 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 עשו שנאת חינם לארץ ישראל, אז הוציאו לשון הרע והקדוש ברוך הוא, תראו איזה עונש, 40 שנה במדבר, תראו איזה עונש, וכל שנה בין 15 אלף איש ל-16 אלף איש מתו במדבר בגלל שהוציאו לשון הרע על אבנים ועצים. אז מה קורה כשאדם מוציא לשון הרע על אדם? מה יקרה לאותו אדם, לא עלינו? כתוב שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, אומר רבי עקיבא, אל תקרא מצרות, תקרא מצרעת נפשו. זאת אומרת, הנפש שלו מלאה צרעת, ואיזה דינים בה עומד לו על הראש, ומה מחכה לו בעולם האמת. הוא לא רואה את זה, כי זה על הנפש. פעם היו מקבלים מיד מקל, כל דבר שלא היו עושים טוב, מיד היו פורעים את החוב באותו רגע. למה? כי היו צדיקים. זה זכות, תקשיבו טוב. גם כיום. שהקדוש ברוך הוא, נשים יקרות, דופק בדלת, זה זכות. זה זכות, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא חפץ בעיקרנו. הוא רוצה שנעשה תשובה, שיש לנו חלק לעולם הבא. זה זכות שדופקים לנו בדלת. לא לשאול למה, אין פה למה. להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על כל היסורים, כי זה מאיתו מגיעים היסורים, נשים יקרות. תדעו לכם, במידה שאדם מודד, מודדים לו. אם האדם כשהוא מודד לאחרים, הוא שופט אותם ודן אותם, וזה לא חייב להיות מחוץ לבית, זה אנחנו, עם הבעל, עם הילדים, עם המחותנים, זה המשפחה שלנו, הקרובי משפחה, בני דודים, אחים, אחיות, זה קודם בתוך הבית. אני רוצה להראות לכם מה אומר הפלא יועץ על זה. זה קודם כל, אני רוצה להתחיל איתכם מתוך הבית. קודם כל על איש ואישה, נשים יקרות, אני רק אתן מילה אחת על זה. כתוב, אהבת איש ואישה הוא דבר שבחובה שיהיה ביניהם אהבה עזה. ועיקר האהבה היא אהבת הנפש. שהנפש מחוברת. לכן בנות יקרות הולכים למקווה, כאומר רבי מאיר בעל הנס, רדות הגן עלינו, וכדי שתהיה חביבה עליו כיום חופתה. שתמצא חן בעיניו כיום חופתה, כי אדם שאוכל סנדוויץ' כל יום, נמאס לו מהסנדוויץ'. אבל כשהוא נפרד מאשתו לבערך שבועיים, לפעמים יותר, נשים יקרות, הוא חומד אותה, הוא רוצה אותה, הוא חושב, הנפש, הנפש רוצה נפש, נשים. עוד פעם, זה עניין של תיקון המידות, זה גם גברים צריכים לתקן, גם בני עם ישראל, כמו בנות עם ישראל, צריכים לתקן את עצמם. זה כולנו צריכים תיקון המידות, בשביל זה באנו, אומר רבי אלימלך מליזן, זכותו תגן עלינו, ש...
כדאי היה לו לקדוש ברוך הוא לברוא את העולם רק בשביל שאדם יתקן את המידה, ומידה אחת יכולה לקחת 70 שנה לתקן. מידה אחת, נשים יקרות. תתארו לכם מה זה. תדעו לכם, רקב עצמות קנאה. מתי אדם נרכב לא עלינו בקבר? כשהוא היה בו מידת הקנאה, כשקנאה באחרים ולא היה שמח במה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. איזה הוא עשיר השמח בחלקו. מה זה עשיר, נשים יקרות? מה זה עשיר, בנות יקרות? תסתכלו. עשיר נשים זה מי שיש לו עיניים ויכול לראות, שיניים ויכול לאכול, ידיים ורגליים, נשים יקרות. זה עשיר, נשים יקרות. לא מדובר בכסף, מדובר שהוא בריאה שלמה. צריך להיות שמח, כי אם אדם בריא, אז הוא יכול לעבוד, והקדוש ברוך הוא ייתן לו פרנסה, יעשה השתדלות, והקדוש ברוך הוא ייתן לו. אבל אם הוא לא בריא, לא יכול לעשות כלום, לא ללמוד, לא לעבוד, שום דבר. גם לא שווה לו כלום. אדם חולה, שתדעו לכם, השכינה קרובה אליו, היא נמצאת למרשותיו. למרשותיו של אדם חולה נמצאת השכינה. כשאתם מתפללים ואדם חולה נמצא בחדר, להתפלל לכיוון הראש, כי שם נמצאת השכינה, נשים יקרות. היא ממש נמצאת שם, היא נמצאת לידו לעזור לו. לאדם החולה, ואז אין לו, הוא ממש, הוא כמעט לא נמצא בעולם הזה, הוא רובו כבר בעולם בצד השני. למה? אין לו חשק ליחסים אינטימיים, אין לו חשק לאוכל, אין לו חשק לשתייה, מכל התענוגות של העולם הזה הוא נמנע. זאת אומרת שיותר בצד השני מאשר פה, והשכינה שומרת עליו, נשים יקרות. אם זכה ועשה תשובה ותיקן את מה שהוא צריך לקבל באהבת היסורים, הקדוש ברוך הוא לא רק מוכל לו, אלא נוצר חסד לאלף לאלפי דורות אחריו. זה לא רק לנו, מה הנחת האמיתי שלנו? זה הילדים והנכדים והמשך הדורות, נשים יקרות. אז מה אנחנו רוצים? שלם טוב. אבל אם אנחנו מקלקלים ואנחנו השורש, אז מה יקרה לגזע ולענפים ולתפוחים ולפירות על העץ? מה יקרה להם? הרי זה ממשיך, אומר הקדוש ברוך הוא, שהוא זוכר את זה לשלישים ורביעים. אז אנחנו מספרים, אני חייבת לספר לכם פה משל, מספרים נשים יקרות על זאב שהיה מאוד מאוד רעב. הוא היה כל כך רעב, הוא לא ידע לעשות עם עצמו, לא ידע מה לעשות עם עצמו רוב שהוא היה רעב. ואז הוא ראה שועל כזה רזה, גם הוא היה רעב, כזה רזה. אמר לעצמו, הנה אני לוקח סכין ומזלג, עכשיו אני מכיל לי את הארוחה. בעל השועל נוהם עליו, נובח, השועל ככה רועד, ואומר לו, תשמע, אני מסכים להיות הארוחה שלך, אבל תדע לך שלא כדאי לך לאכול אותי. תראה, אני רק כולי עצמות, הוא אומר, אני, מה יש לך לאכול? תאכל, תישאר עוד רעב. אמר לו, אבל תלך לכפר. הוא אמר לו, בכפר הזה יש בני אדם, ויש כאלה שהם דשנים, כדאי לך לקחת לך בן אדם דשן, תהיה סבא להרבה זמן. אמר לו, אבל מה, כתוב בפירוש בתורה שאסור לגעת לרע בבני אדם, שחיות אסורות לגעת לרע בבני אדם. אמר לו, אל תדאג, הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר שזה לא יבוא עליך אבון, אבון אבות על בנים, זה יבוא על הבן שלך, מה אתה דואג? בינתיים תמלא את הקרש שלך. אמר, מה, הוא צודק, למה אני צריך לדאוג? באמת, הבן שלי שידאג, אני בינתיים אליך, אני עכשיו מאוד רעב, אתם יודעים שרעב מוציא מדעתו, גם של בני אדם, גם של חיות, מוציא מדעתן. טוב, הוא נכנס לכפר, רוצה לטרוף איזה בן אדם דשן, אבל כבר הכינו רשת שם, תפסו אותו ברשת, ועלה למעלה, רשת הייתה קשורה לעץ, ועלו אותו כלפי מעלה. הוא התחיל לבכות ולילל, והשועל רואה אותו מלמטה, מסתכל עליו, אומר לה, זאב, וואו, אם אני משתחרר, מה אני עושה לך? מה אני עושה לך? תראה מה עשית לי. אמרת לי לאכול אדם דשן, ותראה איפה אני עכשיו. זה הסוף שלי. אומר לו, השועל, טיפש כמוך. זה לא בגלל האבון שלך. אבא שלך עשה כבר אבון, ואתה, מקבל אותו. אבא שלך עשה, ואתה מקבל עכשיו אבון אבות על בנים. אומר, מה אני אשם? אני נותן לך יצאת טובה. אני לא ידעתי שאבא שלך כבר עשה אבון, ואתה משלם. אז נשים יקרות, נשים יקרות. אנחנו לא מעוניינים חס וחלילה שהילדים שלנו, זה כאילו ירינו לעצמנו לא עלינו ברגל. אז מה אנחנו צריכים לעשות? תיקון. איפה התיקון? זה אהבת חינם. זאת אומרת, נשים יקרות, אהבת חינם. דרך אגב, גילה, את שאלת שאלה טובה. התחלתי בסייעת הדשמה, נתת לכם תשובה לגבי זה שאדם אז בכל זאת מחזיק, כואב לו משהו. אז קודם כל דאגת, דאגה בלבי, שאומר שלמה המלך השיחנה. עכשיו, למי השיח אותה, נשים יקרות?
הכי טוב זה לקדוש ברוך הוא. אין שותף יותר טוב מהקדוש ברוך הוא. למה הוא ייתן לנו לראות את האמת? ואם קשה לנו ללכת לרב, לרבנית, או לאחות, או לאמא, או למישהו שאתם יודעים שהם יתנו לכם רק עצה טובה, ולא יעשו לכם חס וחלילה, יקלקלו את זה יותר, אלא רק ידריכו אתכם בדרך הנכונה, נשים יקרות. אז לכן הכי טוב לעשות התבודדות עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אם אני לא בחוץ ומאוד חם בחוץ, לשבת ליד החלון בבית, ופשוט לדבר, או במשרד, לא משנה איפה אני, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לו, ריבונו שלם, הרי הוא יודע את הכל, ממנו לא נסתר דבר, אני משתר איש במשרד. סתרים ואני לא הראינו. אתם יודעים, יש לי אישה אחת שהיא ביקשה שנעשה שלום בית בינה לבין בעלה, ואני לפעמים נשארת עמומה, כי אני, אתם יודעים, שקרן צריך שיהיה לו זיכרון טוב. למה? כי הוא צריך לזכור מה הוא אמר קודם. הוא צריך, מי שדבר אמת אין לו בעיה, אבל מי שלא דבר אמת יש לו בעיה. נשים יקרות, ופעמים אני אומרת לצייה, איך אדם לא רואה את עצמו, כי הוא נמצא בגלות האדם אצל עצמו, הוא לא רואה את עצמו. הוא רק את החסרונות של הנשים, אל תדעו לכם. כל הפוסל, תסתכלו נשים יקרות, כל הפוסל במומו, במומו פוסל, נשים יקרות. כל מה שאנחנו לא רואים טוב אצל אחרים כבר נמצא אצלנו, במום שלו, בפגם שלו. כל מה שתדעו לכם, דברי חז"ל הם אמת. כל מי שפוסל במישהו אחר, למה נותן לו הקדוש ברוך הוא לראות את זה? שיראה קודם את עצמו שיש בו נגיעה בדבר. שתדעו לכם, יש בו נגיעה בדבר. אם ראינו משהו אצל מישהו, זה אומר שגם אני צריכה לבדוק את עצמי. אם ראיתי ככה, אני צריכה לבדוק את עצמי. ולדקדק קודם כל מעצמי, למה פרח מייפה את הצומר, מייפה את הגן. אם האור שלנו נקי, כמו שראיתי לכם אז עם האבנים, ככל שיש, זה אנחנו. כשזה ריק, לא רואים את זה, זה לא שקוף כל כך, אבל כשזה ריק ונקי, כי אנחנו כנים עם הקדוש ברוך הוא ועם ישראל, אז אין בעיה, אז האור נכנס לבפנים, יש מקום, אנחנו כלי קיבול הברכה. כשאדם בא לרב ומבקש ברכה מרב, הברכה לא תעזור אם הוא לא כלי קיבול, ואז יגיד, מה, הוא ברך אותי ולא קרה משהו, אמר, בטח שלא, כי אתה לא כלי קיבול. ברגע שיש דברים, נשים יקרות, שהנה, שזה מעלה ביצר הרע, אז כבר יש פחות מקום, אתם רואים, היצר נמצא בפנים, כבר יש פחות מקום, נשים יקרות, לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא. כי מהשם לא יוצאים רעות, אלא רק טובות. הקדוש ברוך הוא רק מריף עלינו טוב, אבל מה מייסר אותנו? תיאסרך רעתך. רק הרעה שאנחנו יצרנו לעצמנו. תדעו לכם, מה שעושה אדם לעצמו, אף אחד לא יכול לעשות לו. הרעה שעושה אדם לעצמו, אף אחד לא יכול לגעת בו, חוץ מהאדם עצמו. בפה שלו, כי הכל מתחיל מהפה, כי אחרי שהפה נפתח, האוזן שומעת. כל עוד זה לא יצא מהמחשבה, אז לא קרה עוד כלום. מרגע שהפה נפתח ואמר דבר שהוא לא כל כך טוב, כל הגוף שמע, ואז אנחנו נמשכים, ואז מה קורה? אז כלי המעשה מגיעים לידי העשייה. כלי המעשה זה הרגליים. הרגליים הולכות למקום לא טוב. תסתכלו, כבר לא רשמתי פה השיר, אבל תסתכלו. תסתכלו את השיר. הרגליים, נכון? אמרנו רגליים. הרגליים הולכות למקום לא טוב, ידיים עושות דברים לא טובים, השיניים עוזרות לדבר דברים לא טובים, נשים יקרות, והעין רואה דברים שאסור לראות. אז מה קורה לעשיר? אז יש לנו כבר ירשיע, תסתכלו. יש לנו רשע, עבר על כל עשרת הדיברות. תסתכלו מהעשיר. איזהו עשיר, השמח בחלקו. לא כתוב, תשימו לב, אני עוד פעם מזכירה לכם את זה, לא כתוב בארמון שלו, במכונית המועדרת שלו, בכסף שיש לו, בתכשיטים שיש לו, או בכל הנעליים שיש לנו, בכל הבגדים שיש לנו, בכל התיקים שיש לנו, זה לא כתוב. כתוב בחלקו, בחלק שנתן לו הקדוש ברוך הוא, שחילק לו, בזה הוא עשיר. שמודל הקדוש ברוך הוא, למה? כי הוא יודע שהכל הבל הבלים. אנחנו עורכים פה היום פה, כל מה ששלנו כאילו נראה כאילו שלנו, זה בשאלה מהקדוש ברוך הוא, יצאנו מהעולם, הכל עובר למישהו אחר, כל הבית, המכונית, המטבח, כל מה שיש לנו, כל מה שיש לנו, הכל עובר למישהו אחר. נשים יקרות, נכון, נשים יקרות,
אני רוצה שתקשיבו. הילדים לא מעריכים כלום. תזרקו, תזרקו. נשים יקרות, תקשיבו טוב. אמר שלמה המלך, בקהלת הוא אומר, אף אחד לא יודע אם הילדים אחריך ישמרו על מה שאתה צברת בעולם הזה. אין שום ערובה, ואנחנו כמה שאנחנו מלמדים לתורה ולמצוות, אנחנו לא יודעים אם הילדים באמת ילכו. לפעמים הם סוטים מהדרך, ואז הם חוזרים, כי מה שתדעו לכם, מה שהכנסנו, זה נמצא בפנים. זה כמו ספוק, ילד הוא סופג, הוא סופג, זה נמצא. כן, בשורשים זה נמצא, ולפעמים לא עלינו, זה צער מאוד גדול. אבל תדעו לכם, כשזה קורה לנו, זה אומר שאנחנו משתתפים בצער השכינה. ואני תמיד אומרת לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שאנחנו חלק מצער השכינה, ככה לוקחים על עצמנו חלק מהצער של הקדוש ברוך הוא, למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה את כל הילדים שלו, שכולם יעשו תשובה, לא רק תשובה של קיום המצוות, אלא יהיו בעלי תשובה, יש חוזר בתשובה שחוזר בחזרה לקיים מצוות, ויש בעל תשובה, בעל תשובה זה גם כל מי ששומר מצוות, בעל תשובה זה זה שמתקן את המידות שלו, שלא יפגע באף בן אדם, שיהיה חשוב לו לא לפגוע באף בן אדם, שיראה את הבן אדם שנמצא מולו, ואהבת לך כמוך אני השם. זאת אומרת, כמו שאני אוהב אתכם, ככה תאהבו אחד את השני. כמה אני מוכה לכם, כמה פעמים אתם לא עושים את רצוני, כמה פעמים אני, ותסתכלו ביום שלם, נעשה רשימה, כמה פעמים קורה לנו שאנחנו שכחנו פה לברך, ופה לא אמרנו ישר עצר, תסתכלו טוב טוב כמה דברים, ופה אמרנו משהו לא יפה למישהו, ענינו לה בכעס, כי היינו עצבנים ולא שמנו לב. כמה פעמים אנחנו עושים דברים לא לרצונו של הקדוש ברוך הוא, וכמה הוא מוכה לנו, ונותן לנו אוכל ושתייה, ושנוכל ללכת לעבוד, נותן לנו כל מה שאנחנו צריכים, וגם ילדים וגם נכדים, נותן לנו, הכל לא מחסיר מאיתנו, ככה אנחנו צריכים לאהוב אחד השני. אומר רבי, לקלל את רובה מהמותה? אך שלא מקללים אף אחד, נשים יקרות, לא, חס וחלילה, נשים יקרות, תקשיב, לא, אני לא, אנחנו שם, תראו איך היצר הרע עובד, ראיתם איך זה? נשים יקרות, אסור לקלל, בנות יקרות, תקשיבו טוב, לא מקללים אף אדם, תקשיבו למה אני לא מקללים, תקשיבו טוב, בנות אני אסביר, אדם שמרגיל את עצמו לקלל, תקשיבו טוב, אדם שמרגיל את עצמו לקלל, אפילו גוי, תשמעו טוב מה אני אומרת לכם, מפה לקלל יהודי המרחק הוא מאוד קצר. נכון. מרחק כמו אסור לקלל. כללה אחת שאדם מקלל, או ניבול פה אחד שאדם מנבל, גם אם 70 שנה מכינים לו דברים טובים, לוקחים הכל. מה עושה יצר הרע? תדעו לכם, אני אומר לכם בדוגמה, היה פה זוג, היה כאן זוג, נשים יקרות, אז מה אומרים? כן, יעבדו כל אויביך השם, הקדוש ברוך הוא יודע מי האויבים שלו, אומרים, הקדוש, משאירים לקדוש ברוך הוא את זה, אומרים, כן, יעבדו כל אויביך השם, האויבים שלנו זה האויבים של השם, כי עם ישראל זה הבנים בחורים של השם, אז משאירים לקדוש ברוך הוא, אבל לא מרגילים את עצמו חס וחלילה להגיד דברים לא טובים, כי אדם שמרגיל את עצמו, שמתחיל להגיד, זה הפך להיות לו טבע, זה חלק ממנו, ובין זה לבין לעשות רע לישראל, המרחק הוא מאוד קצר. אז נשים יקרות, לא מרגילים את עצמנו. אני רוצה לתת לכם דוגמה, כשאדם עומד לקבל שכר מהקדוש ברוך הוא, מה עושה? לבריאות, אמת. כשעומד לקבל שכר מהקדוש ברוך הוא, נשים יקרות, מה עושים? אומר הקדוש ברוך הוא, תראו את הבת שלי, עשתה כבר שלום בית, הכל טוב ויפה, עכשיו תעשה שלום בית עם האחים, אני מאוד שמח עליה. ואז מה קורה? איך שהיא באה לעשות, אומר היצרה, תביא לי לבחון אותה ותראה שהיא לא אמיתית בשלום. תראה איך שזה יתפורר. נשים יקרות, כשבאים לעשות את השלום וכבר הכל כמעט סגור, פתאום נכנס היצר הרע באותה אישה, ווואו, אלוהים ישמור. אתם יודעים, כל ההיסטוריה מהעבר קמה החוצה, מתחילים להגיע החוצה, ואין שלום. ואתם חושבים שהקדוש לא דופק בדלת, ועוד איך דופק. לא, לא עובר יום אחד וכבר דפקו בדלת. כבר דפק הקדוש ברוך הוא לא עלינו. ותדעו לכם, יש, אין כזה דבר, הכל מידה כנגד מידה, אז תשימו לב. כשבאים לעשות משהו טוב, תשימו לב שהיצר הרע מנסה למנוע מאיתנו. לא לתת לו למנוע מאיתנו, לזכור שהכל הבל הבלים. הכל הבל הבלים. בעל חייב לאהוב את אשתו כגופו ולכבדה יותר מגופו. עד כדי כך נשים יקרות. בעל חייב, אומר היועץ, אפל ליועץ, בעל חייב לאהוב את אשתו כגופו ויותר מגופו. עד כדי כך צריכה להיות הבעל. זה בעלים.
נשים בן פורת יוסף. תגידי בן פורת יוסף. נשים יקרות. נשים יקרות. איך מגיעים לכזה מצב? איך מגיעים בין אישה, בנות ואישה, שוקתה צריכה להיות לבעלה, אך ורק לבעלה. איך מגיעים לזה שמתפללים אחד על השני? אפילו נגיד אנחנו לא סיימנו את התיקון שלנו, וגם הבעל, יש לו עוד הרבה מה לתקן, צריך להתפלל עליהם. איך מתפללים? מדליקים נרות לצדיקים, משנשקים מזוזה, שמים מטבעות בקופת צדקה, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, שבסייעתא דשמיא יחזיר בתשובה שלמה. כי למה? כי זה התיקון שלנו, זה חלק מאיתנו. זה נשמה קשורה בנשמה. עם ישראל קשור אחד בשני, כי אנחנו כולנו נשמה אחת. זאת אומרת, שאם אתם לא סיימתי את התיקון, גם אני לא סיימתי. ואם אני לא סיימתי, גם אתם לא סיימתם. כי אנחנו כולנו נשמה אחת. אין פירוד. זה רק היצר הרע שיוצר דמיון של פירוד, אבל האמת היא שאין פירוד. לכן אנחנו כאיש אחד בלב אחד. אני רוצה להגיד לכם מה אומר הפלא אצל אהבת אחים. וזה ממש חשוב, נשים יקרות. כתוב ככה. מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד באהבה ואחווה ושלום ורעות, שאם גדלה חיוב האהבה להיות עזרה בצרות בין אנשים זרים, על אחת כמה וכמה בין אנשים אחים, ואיש את אחיו יעזורו, מבשרך אל תתעלם ואחיו מבשרו הוא, ומה מאוד גנאי הדבר, תקשיבו טוב, בעיני אלוקים ואדם, כי יריב בין אנשים אחים. תקשיבו טוב, וכולנו, כל עם ישראל אחים, בושה להם, כלימה להם, לעגה להם. מספרים על החפץ חיים שהייתה יתומה שבאו לעשות לה שידוך. ומחר הייתה יתומה, אז בסוף רצו לפוצץ השידוך. למרות שהיו לה מידות טובות ונמליצו עליה בחום, רצו הצד השני לפוצץ את השידוך. למה? כי לא ידעו מאיפה היא באה, מי האבא והאימא. ופחדו, לכו תדעו מי ההורים. באו לחפץ חיים, אמרו, מי שאמר להם, אתם יודעים, היא קרובה של החפץ חיים. אז באו לשאול את החפץ חיים, כי אז היא מאוד מכובדת. עכשיו, החפץ חיים שאלו אותו עליה, ואמרו לו שהיא יתומה, ושמעו שאולי היא קרובה שלו. אמר, בטח שהיא קרובה שלי. בטח שהיא קרובה שלי, והיא אישה עדינה, אישה עדינה, ורצוי וכדאי שהזיווג הזה יצא לפועל. בשמחה ובססון הוציאו את הזיווג לפועל, שאלו אותו החסידים, אבל רבנו, אנחנו יודעים שהיא לא קרובת משפחה שלך, אמר, בשביל זה כל ישראל אחים. כל ישראל אחים, נשים יקרות. זה נכון. תקשיבו טוב, תראו מה אומר הפה ליועץ, נשים יקרות. האמת, לא? זה האמת, כל ישראל אחים. כן, את הולכת לרב, הם שואלים מי זה הבחור, הם אומרים, הם חייבים להגיד את האמת. נשים יקרות, תקשיבו טוב, בטח עכשיו, אני אומרת לך, אישה הייתה בחורה, עם מידות טובות, הבחורה הייתה עם מידות טובות והמלצות חמות, רק לא ידעו מי האבא והאימא, נשים יקרות. עכשיו בואו נמשיך ונסתכל, לכן אמר החפץ חיים, כל ישראל אחים, ואחים, נשים יקרות, ששריב בין אחים, וזה אנחנו עם ישראל, בושה להם, כלימה להם, לעגה להם, ואוי להם אם אינם עוזרים זה לזה בעיתות צרה. כתוב ככה, אם האחד עשיר ואחיו עני ואינו מפרנסו בכבוד, שהרי אמרו במדרש רבה, על הפסוק, אל נא תהי כמת, אמר לו אהרון למשה, משה, אחי, צרעת זו לא על מרים אחותנו נתונה, אלא על עמרם אבינו היא נתונה. אמרתי לכם, כי הילדים עוברים את המבחנים שהמורים לא עברו בהם. תסתכלו, זאת ייתן אליבו כשאחיו בצרה יצייר בעצמו, כאילו אביו ואימו עומדים לפניו וקובלים עליו ומתחננים לו שרחם על יוצאי חלציהם, ואוכר שערו אכזרי. תבינו מה קורה כשאין שלום בין אחים, דנים את האבא ואת האמא. זה מאוד חמור. דנים את האבא והאימא, אז אדם יחשוב מה זה עכשיו, כשאין שלום בינינו, מקטרגים, תדעו לכם, כשאנחנו לא עלינו מוצאים לשון הרע, אז יש זכות לשטן לקטרג על עם ישראל. אז כמה אנחנו צריכים להיזהר? כי רק אז יש לו זכות לקטרג, הוא יכול לעלות למעלה לקטרג. אומר הקדוש ברוך הוא, רואה אדם שמוציא לשון הרע, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עליו מלמעלה ואתה עליו מלמטה. אז מה, אנחנו, תראו, אנחנו רוגים את עצמנו בפה שלנו. תייסרך רעתך, בפה שלנו אנחנו גורמים לנו לנזק. לא הקדוש ברוך הוא, אלא בפה עצמו. אמרת לכם, מה התיקון? זה הפה.
זה התיקון של הדור הזה, כי מהפה הזה יוצא שנאת חינם לא עלינו. אבל מהפה הזה יכול לצאת על אהבת חינם. כי תסתכלו על כל פשעים תחסה אהבה, אם האדם מבין שהכל הבל אבלים, אז יש אהבת חינם. מה זאת אומרת הבל אבלים? תסתכלו נשים יקרות. הרי אני מאמינה באמונה שלמה, זה מהגרף, מנפש החיים של הגרף מבולוז'ין, כתוב, הרי אני מאמינה באמונה שלמה שאין שום כוח בעולם שיכול להרע לי, נשים יקרות, או להיטיב לי, בלעדי הבורא יתברך שמו, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. זאת אומרת שהכל זה מהקדוש ברוך הוא ולא מבן אדם, בן אדם הוא רק שליח. נשים יקרות, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא הכל לטובה. היום בדור שלנו, אמר אריזל, בדור של משיח, הוא לא יודע אם יש מישהו שיכול להוכיח ואם יש מישהו שיכול להיות מוכח. זאת אומרת היום בגערות ובלצעוק או לכעוס לא מחזירים בתשובה, אי אפשר לתקן את האדם. היום נשים יקרות, הכל זה רק באהבה, ועל כל פשעים תכסה אהבה, אין דבר אחר. נשים יקרות, ועל כל פשעים תכסה אהבה. נשים יקרות, מה זה על? תסתכלו מה זה על. נשים יקרות, עין זה 70, חף אלם את זה 30, ביחד זה 100. נשים יקרות, 100 ברכות בכל יום, אך כל חף זה 20, למד זה 30, ביחד זה 50, 50 שערי בינה. אז מה שמוציא את הפשעים, מה זה פשעים? זה דברים שעושים בכוונה נגד הקדוש ברוך הוא. אתם זוכרים, יש חטא אבון ופשע. זה בכוונה לא עלינו יוצאים נגד הקדוש ברוך הוא. אז לכן נשים יקרות, האהבה, נשים יקרות, פותרת את כל הפשעים. למה? כי אהבה בגימטריה זה 13. כי אהבה, נשים יקרות, א' זה 1, ה' זה 5, ב' זה 2, ועוד איזה 5, ביחד ה-13 מידות של הקדוש ברוך הוא. זה רמז לשמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, כי אחד בגימטריה זה 13, כל עם ישראל אחד. כתוב בזוהר הקדוש, נשים יקרות, כתוב בפירוש, קודשא בריך הוא, אורייתא וישראל, אחד הוא. אחד. לא כל אחד בנפרד, כולנו אחד. זאת אומרת שאנחנו בעצם, אנחנו גורמים רעה לעצמנו, ובמידה שאנחנו מודדים לנשים האחרים סביבנו, ככה מודדים לנו ולכל עם ישראל, לא עלינו. אז למי אנחנו צריכים לבוא בטענות? רק לעצמנו. הגלות הכי גדולה זה הגלות, גלות האדם אצל עצמו, נשים יקרות. זה הגלות שלנו בתוך עצמנו, כשאנחנו מוצרים הפרעה לאור של הקדוש ברוך הוא לחדור אלינו. למה? כי אנחנו נותנים ממשיות להבל הבלים שנמצא בעולם הזה. אני רוצה לברך אותנו שבסייעתא דשמיא, שכולנו נקיים ואהבת לך כמוך אני השם, שבסייעתא דשמיא הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, נשים יקרות, לראות את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, לראות בבניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן, לזכות לעלות לארץ ישראל לכנפי נשרים, ולזכות בסייעתא דשמיא לראות את אליהו הנביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד, ברבים הלכה כרבים. חזק וברוך.